בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. שלום, ברוכים וברוכות הבאות לבר דעת. המשחקים האולימפיים ביוון העתיקה, כיצד הם נראו? מי היו האנשים שיכלו להשתתף בהם? ועד כמה הם דומים למשחקים המוכרים לנו בעידן המודרני. מי שתחשוף אותנו לעולם של המשחקים האולימפיים ביוון העתיקה, במסגרת סדרת פרקים לקראת המשחקים האולימפיים שהתקיימו בקיץ בפריז, היא דוקטור איילת פאר, מהמחלקה ללימודים קלאסיים, יוון ורומא. שלום איילת. היי שיי. אז אנחנו מקליטות את הפרק הזה לקראת המשחקים האולימפיים בפריז בקיץ הקרוב, וכשאנחנו מדברות על המשחקים האולימפיים, בטח בעת המודרנית, וחשוב להגיד את זה כבר בתחילת השיחה, יש את החלוקה של העת המודרנית ויש את החלוקה של המשחקים האולימפיים. ביוון העתיקה, ולשם כך התכנסנו כאן היום. כשאנחנו מדברות על יוון העתיקה, על אותם משחקים אולימפיים בעת העתיקה, על מה אנחנו מדברות? באמת, כמו שאת אומרת, יש את החלוקה הזו, כי כמובן המשחקים שכולנו מכירים היום וכולנו מחכים ומאחלים לנבחרת בהצלחה בפריז, הם... איזשהו היבריד כזה שנבנה על סמך המשחק, המשחקים האולימפיים העתיקים והתחיל במאה ה-19. המשחקים שבוא נגיד אני מדברת עליהם ושהיום אנחנו נדון בהם, אלו משחקים שהתחילו ממש ממש ממזמן, ממז במאה השמינית לפני הספירה, יש אפילו שטוענים אפילו קודם, יש איזשהו תאריך שככה התקבע שזה 776 לפני הספירה, שאלו משחקים כלל יוונים שבאמת נערכו פעם בארבע שנים בעיר קטנה אפילו בין עיר לבין מתחם מקודש לאל באולימפיה. ומכאן באמת יש לנו את החיבור הזה של בין יוון העתיקה לבין מה, ש, מה שקורה לנו היום. והסיפור הזה של אותה, אותו מתחם ששם <coughs> היו משחקים, לעומת זה שהיום אנחנו מארחים אולימפיאדות, את המשחקים האולימפיים בערים. זה בעצם אה, יושב על אה, אותו עניין, זאת אומרת, מבחינת אה, הרציונל של עיר מארחת, או שבאותה תקופה זה רק באולימפיה? תראי, בעולם העתיק, שוב, כשאנחנו מסתכלים גם על העולם העתיק, הרי אנחנו צריכים לזכור גם שנקודת המבט הייתה קצת מצומצמת. זאת אומרת, היוונים, ש... שזו התרבות שאליה אנחנו מת... מתייחסים עכשיו, לא ידעו שיש תרבויות באמריקה או בדרום אמריקה או אפילו, הם ידעו למשל בתקופה מסוימת על הודו שהם המשיכו מזרחה אבל בטח לא יותר מדי מעבר לכך. ולכן המשחקים היו מה שנקרא משחקים פנהלנים שקשורים, בוא לה, נגיד להלנים לכל היוונים אבל כל פעם הם היו באמת בעיר אחרת. למשל המשחקים שהוקדשו לאל זהוס באולימפיה זה המשחקים האולימפיים היו משחקים מה שנקרא פנתנאים באתונה והיו למשל משחקים בקורינטוס, זאת אומרת הרעיון הזה של ספורט והשואו הזה של הספורט היה חשוב מאוד ביוון ובאמת היו ערים שאירחו אבל בכל עיר נערכו את אותם המשחקים. כמו שאת אומרת זה לא ששנה אחת בפריז ושנה אחת אה, באמריקה או באוסטרליה או בכל מיני מקומות אחרים ברחבי העולם או בסין למשל אלא תמיד המשחקים האולימפיים נערכו במתחם הזה של אולימפיה. לא רק ביוון אלא ממש באולימפיה עצמה. באולימפיה. הם גם היו מכוונים ליוונים. ליוונים. והיום בשיחה אנחנו נכיר טוב יותר את הסיפור של אותם משחקים עתיקים ביוון העתיקה. על מה נדבר? אז ככה, על מה שנרצה. <laughs> <laughs> <כל laughs> חשוב גם להבין שבאמת היום המשחקים נפתחו כל שנה, הרי מוסיפים ומורידים. נכון, <laughs> מבחינת ענפים. ענפים, ויש גם את אולימפיאדת החורף, שכמובן זה קונספט מודרני שלא היה קיים. ובעולם העתיק בהתחלה המשחקים היו מאוד מאוד מצומצמים. וכשאני מדברת על מצומצמים, אני מדברת על מרוץ. אני, האולימפיאדה הראשונה החלה עם מרוץ אחד, משהו בסביבות, שנקרא סטדיון. זה 200 מטר 192 אם נהיה קטנוניים, וזהו. ועם השנים באמת נוספו עוד ועוד תחרויות, אבל זה אף פעם לא הגיע באמת למגה איבנט שיש לנו בשנים האחרונות, שזה המון המון ענפי ספורט. היו ענפי ספורט, אה, בוא נגיד, יחסית מועטים למה שיש לנו היום, וכמובן ענפים שאין לנו היום, כמו מרוץ אה, הופליטים, שזה מרוץ בשריון מלא של חיילים. אז אנחנו רואים שהיו דברים שקצת נשארו, קצת שונו, ודברים שבאמת אה, נעלמו לגמרי. אז הבנו שהסיפור של המשחקים העתיקים דומך שונה מהמשחקים המודרניים שאנחנו מכירים היום, בטח בשנת 2024, והתחלת להרחיב ככה בזעיר אינפין על הסיפור של המשחקים עצמם, אילו ענפים אה, היו משוחקים בעת העתיקה ביוון. בואי נרחיב על כך, בואי נבין קצת יותר טוב מה היו הענפים, כיצד הדברים עבדו. אחלה. אז קודם כל גם חשוב להבין שכשאנחנו מדברים על פסטיבלים בעולם העתיק, שוב, יוון... זה המקום שאנחנו מתמקדים בו, יש תמיד איזשהו הקשר דתי. זאת אומרת, הם לא באו רק uh, לשחק, אלא זה היה כחלק מפסטיבל דתי שנועד לכבד בעיקר את האל זהוס, uh, ראש הפנתיאון היווני. בכל, כל המתחם הזה באולימפיה כנראה קיבל את שמו מהר אולימפוס, ושוב, uh, וככה יש לנו את ההקשר גם לאלים. זאת אומרת, גם כשבאים, נכון, היום הספורטאים למשל נשבעים לו לרמות, ומאוד חשוב תואר המשחקים, גם... העולם העתיק הייתה בעצם שבועה של כל המשתתפים לפני האל זהוס שהם באמת ישמרו על, ה על התואר ואני יכולה להגיד שלמשל בריצה כן מה שאמרנו קודם אם מישהו היה פוסל בריצה אז הוא היה מקבל הצלפה לא איזשהו ביפ קטן של אוהב, השופט בוי. אז אבל קיבלו את זה כן טוב, כחלק הם נשבעו, משחק, הם נשבעו הם בדיוק נשבעו. צריך לשמור על השבועה ובאמת עם השנים הם עשו כל מיני ניסיונות של תחרויות, אז אמרנו תחרויות ריצה שונות, אורחים שונים, את התחרויות של האופליטים עם השריון, היאבקות, זריקת דיסקוס שאנחנו יודעים שהיא גם היום היא, היא קיימת כאיזשהו הומאז' כן למשחקים הראשונים, קפיצות, למשל משהו בסגנון של קביצה משולשת, זריקה תכנית, שוב אנחנו רואים את ההקשר הזה בין משחקים ובמרכאות משחקי מלחמה, הקשר הזה שבין ואימונים לקרב לבין הספורט עצמו. וכמובן הדברים היותר נקרא לזה קשוחים, כן? האיגרוף השונה והפנקרטיון, שזה האבקות ואיגרוף, שזה היה אחד הענפים אה, הכי אלימים, כן? אפשר לומר באולימפיאדה. אם אתם אה, הייתם רוצים להתחרות בזה, אז רק אה, שתדעו שאסור לנשוך, ואסור לעקור עיניים, אבל מותר לעשות הרבה אה, דברים אה, אחרים. מעולה שיש את הסייגים הללו. יש סייגים <laughs> ויש לנו כל מיני אה, סיפורים אה, צבעוניים וקצת אה, מכברים. אדם שנחנק למוות במהלך המשחק הזה, ועדיין הצליח לנצח את יריבו. אז יש לנו... מאוד מוכשר. מוכשר לחלוטין, אחת הגופות הראשונות שזכו בפרס. <laughs> אז <laughs> לשמחתי, הדברים האלה כבר לא קיימים. זהו, מדובר על מסתקים. זמנים אחרים. זמנים אחרים זמנים לחלוטין. ממש זמנים אחרים. בכל זאת, ההיבט הזה כאן... מאוד מזכיר מהבחינה הזאתי את העובדה שהמשחקים המודרניים הם גם באיזשהו אופן באים להראות עליונות מדינתית. זאת אומרת, השחקנים, הספורטאים שמשתתפים באולימפיאדה היום, באמת באים להראות איזושהי עליונות של אותה המדינה. זאת אומרת, העברנו את המלחמה, וכמו שבאמת ציינת, הסיפור הזה של אותם ענפים שיש להם איזשהו אופי מלחמתי, אז המלחמה עברה מאותם משחקים לעניין של, את יודעת, העוצמה השקטה של השחקנים. Ee, באולימפיאדה, ee, באותה תחרות. ומי היו אותם שחקנים כשאנחנו מדברות בעצם על אולימפיאדה? היום אנחנו מדברים על כולם, כן? בשנים האחרונות יש לנו קצת יותר uh, דיונים על uh, טרנסים, טרנסיות, שזה באמת uh, אוכלוסייה שהתווספה uh, לעניין הזה. אבל כשאנחנו מדברות על המשחקים העתיקים ביוון העתיקה, okay. על מי אנחנו מדברות? שוב, אז במשחקים באמת, uh, שתי נקודות, קודם כל לגבי האתלטים עצמם, גברים. גברים בלבד, גברים או נערים, יש לנו שכבות גיל שונות אה, של תחרויות, ילדים, שזה סביבות גיל 12-17, אה, או אה, בוגרים, נשים לא משתתפות בתחרויות באופן פשוט פיזי. פשוט ככה. אה, אני תכף אספר לכם אנקדוטה על אישה אחת שכן הצליחה להשתחל, אבל בגדול נשים, יש עדיין גם ויכוח במחקר אם נשים יכלו לצפות בכלל במשחקים. כן נשואות, לא נשואות, האם הם יכלו לשבת? צריך גם לזכור שהמשחקים ביוון, ברוב ענפי הספורט נערכו בעירום מלא. אנחנו מכירים את זה מהקדים היוונים, נכון. כמובן, האתלטים משוחים בשמן. מבחינת היוונים זו הייתה גאווה, צריך להבין שהאתלטים התאמנו. כעשרה חודשים לפחות, כמובן היום בעידן המודרני מתאמנים מאולימפיאדה לאולימפיאדה, אבל הם התאמנו עשרה חודשים לפחות, והיו צריכים להגיע למתחם, ושופטים היו בודקים את כושרם הגופני. זאת אומרת, אם היום אנחנו מדברים באמת על מקרים נוראים של הרעבה קיצונית בספורט וכולי, אז ביוון אומנם לא הגיעו למקרים האלה, אבל היה חשוב להראות שיש לך את הגוף המתאים, נקרא לזה ככה, כדי להתאמן. ושוב, התחרות הייתה פתוחה לגברים ו... נערים מרחבי העולם היווני. כשאנחנו מדברים על יוון, זה, זה לא יוון המודרנית של היום, היו פעם מה שנקרא פוליס, כן, אם זה, סליחה אם אני מחזירה אתכם לטראומה של כיתה ו', מה שנקרא ערי מדינה, כן, תחשבו... דוגמה פלוס מינוס כמו נגיד סינגפור, ערי מדינה שונות שהתחרו אחת בשנייה באולימפיאדה. וכמו שאת אומרת, אם היום באמת זה מראה עליונות, כן? כמה מדליות אמריקה, כמה מדליות רוסיה וכולי, אז בעולם העתיק זה היה כמה מנצחים היו לספרטה, כמה מנצחים היו לאתונה או לאליס וכולי, ושוב, אמנם אין פרסים יקרי ערך. באולימפיאדה עצמה, יש רק נזר של uh, עלי זית, אבל הספורטאים עצמם האתלטים זכו כמובן לסטרטוס של כוכבים. זה משהו שקיים מאז ועד היום, לא את זה לא מסי, לא רונלדו ולא אף אחד. וכמובן לא דני עבדיה, והדברים האלה הגיעו החל מהעולם העתיק. זאת אומרת, אמנם לא קיבלת כסף באולימפיאדה, אבל חזרת הביתה כגיבור, כן? כגיבור, ושם בבית זכית כמובן למתנות ולקהל מעריצים, וזה היה פתוח לכולם. זאת אומרת, זה לא ספורטאים מקצועיים, כמו אה, שאמרתי... מספיק בה... שאתה גבר. מספיק שאתה גבר, אפילו טבח ניצח את אחד המרוצים הראשונים. והתאמנת כמו שצריך, והגעת ועמדת בקריטריון של השופטים מבחינת. מבחינת הכושר הגופני שאתה דיוק. מצוי בו. אז תספרי לנו על המקרה של אותה אישה היחידה שצריכה להשתחה למשחקים. אז ככה מסתבר שהיה איזשהו לופ, כן? היה אה, איזושהי פסקה שבמשחקים, שאם יש לך... את יכולה להיות בעלים של מרכבות סוסים ולרשום אותם לתחרות על שמך, כי בדרך כלל היו תחרויות של מרוצי סוסים, שזה אדם רוכב על סוס, והיו תחרויות של כרכרות, כן, עם שני סוסים, ארבעה סוסים, שזה בדרך כלל מי שרכבו היו עבדים, כי זה היה מאוד מאוד מסוכן. ואחת הנשים שאנחנו יודעים עליה, כי הקימה פשוט פסל, לפאר את ההישג שלה היא קיניסקה במאה הרביעית לפני הספירה היא הייתה בת אצולה מספרטה. בספרטה גם נשים עסקו באימוני ספורט ואימונים אתלטיים וקיניסקה הצליחה להכניס את המרכבות שלה לתוך התחרות והיא בעצם אחת הנשים היחידות או הבודדות כן? שידוע לנו שניצחה פעמיים במרוצים האולימפיים, והיא אפילו אומרת על עצמה שהיא האישה היחידה בכל יוון שזכתה בכתר הזה. אז יש לנו, שוב, לא הייתי אומרת שהיא כיניסטה היא הפמיניסטית הראשונה, אבל אין ספק שהיא... היא האלופה האולימפית הראשונה. היא לגמרי כנראה האלופה האולימפית הראשונה, ובאחד הענפים המאתגרים. בואי נמשיך לנפץ מיתוסים. <laughs> אחד הדברים שחושבים עליהם בהקשר של התחרויות האולימפיות, המשחקים האולימפיים, זה הסיפור של המרתון. אנחנו יודעים שזאת אחת התחרויות אה, הכי נצפות סביב האולימפיאדה, כמעט בכל אה, אה, תחרות שכזו כולם רוצים לראות מי יהיה אלוף אולימפי, מי תהיה אלופה אולימפית סביב המרתון, ומרתון במהות שלו זה משהו מאוד יווני. איך זה מתקשר לאולימפיאדה? אז לצערי הוא לא, הוא לו, לא, פשוט מרוץ, לא, פשוט לא, אין מרוץ כזה, אה, כל כך ארוך, כן, אמרת לנו סביבות ה-42 אה, קילומטרים, לא קיים מרוץ כזה באולימפיאדה. אז העתיקה. איך אנחנו מחברים את זה? הרעיון הוא באמת יווני, כי אה, בשנת 490 לספירה, כשהיוונים התמודדו עם המלחמה, עם פלישה של האימפריה הפרסית מהמזרח, אז... באמת במישור, מה שנקרא מישור מרתון, הם התכוננו לפגוש את הכוחות הפרסיים, ובאותה תקופה רק אתונה ובעלות בריתה היו פנויות להילחם, ונשלח רץ, כן, פידיפידס, שהיה איזשהו כרוז קל רגליים, שנשלח לרוץ, כן, לתוך מזור מרתון ועד לאזור ספרטה כדי לבקש עזרה וסיוע למלחמה הזאת. יש עליו... הריצה שלו הפכה להיות אה, בינתיים למשהו מאוד מיתי גם אצל היוונים עצמם. בסופו של דבר האתונאים הצליחו לנצח לבד ללא עזרה של הספרטנים את הפלישה הפרסית, התגאו בזה מאוד, ואותו רץ נאמר שהוא בדרך פגש את האלפן למשל. הבעיה שהוא אה, נפטר בסוף הריצה הזו, וזה לא משהו שהוכנס לאולימפיאדות, אבל כשהוא חוזה, כשבנו את ה... בוא נגיד את הלוז, וכשהכריזו על האולימפיאדה הראשונה שהייתה באתונה eh, במאה ה-19, אז... חשבו באמת על הקשר הזה, וממש מדדו את המרחקים בין האיצטדיון האולימפי לבין מרתון, ועשו כל מיני ניסויים, ואז הכניסו באמת את הריצה הזאת כאיזשהו גשר שמחבר בין העבר ההיסטורי היווני והאתונאי, לבין אתונה שבאמת בה התקיימה האולימפיאדה הראשונה בעידן המודרני. והסיפור הזה מתקשר איכשהו לעניין של הלפיד האולימפי, כי באמת לפני כל תחרות כזאת בעידן המודרני, אנחנו מכירות את זאת... טקס שהלפיד האולימפי כן. עובר מאה, מאולימפיה ומהאיצטדיון הקודם של המשחקים האולימפיים לעבר האיצטדיון החדש, איך זה מתקשר אחד לשני? אז, אז שוב, זה מסורות מאוד יפות של העידן המודרני שעשו הומאז' לעולם העתיק. בא, באולימפיה עצמה, במשחקים האולימפיים העתיקים, לא היה שום קשר ללפידים או מרוצים. היו בהרבה מקדשים, מה שנקרא, אש תמיד, כן? שהיו שומרים עליה כהנות או כהנים, אבל לא היה מרוץ. למשל, דווקא במשחקים ה... האתונאים והפנתנאיה היה כן אה, אירוע ספורטיבי של מרוץ לפידים אבל זה לא היה משהו אולימפי ואני חושבת באמת הרעיון המודרני היה שהלפיד והאש או האש התמיד הזאת מייצגת את הנשמה של המשחקים ואת הקשר בין העבר לבין ההווה. אז אנחנו רואים הרבה מאוד סימבוליות כמובן במשחקים, במשחקים המודרניים. אפשר לראות את זה גם כשהייתה את האולימפיאדה באתונה ב-2004. כן. אם אני לא טועה, כולנו זוכרים את גל פרידמן עם, ה עם, ה עם אותו כתר אז... של הלי זית, בלי זית כן. שכמובן אתונה עושה הומאז' למשחקים האולימפיים. שמעולם כמובן לא התקיימו באתונה העתיקה, אלא באולימפיה, אבל יש, המשחקים עצמם הם באמת, מעבר לספורט ולתחרות, יש שם גם הרבה סימבוליקה. גם בעידן המודרני וכמובן גם בעולם העתיק. איילת הצעקת בהקשר של סוג התחרויות, סוג המשחקים עצמם באולימפיאדה ביוון העתיקה. את הסיפור של ההקשר המלחמתי, ההקשר האלים, הבאמת אופי של אותם משחקים. הדבר הזה בא לידי ביטוי גם בחיים עצמם, זאת אומרת היחסים בין אותן ערי מדינה שונות שהושפעו מהמשחקים האולימפיים. אז ככה, שוב, אתם יודעים, התקופות, העולם העתיק היה, היה סוער לא פחות מהעולם המודרני, היו הרבה מאוד חיכוכים ומלחמות בין ערי המדינה השונות, וכשה, בוא נגיד, החשיבות של המשחקים האולימפיים באולימפיה עלתה, אז התחילו לחשוב על, על רעיונות, בוא נגיד, שביתת נשק. זאת אומרת, זה לא שהפסיקו מלחמות בעולם העתיק או באזור של יוון, אלא מה שאמרו שלפחות בתקופת המשחקים לא יתקיפו את העיר שמארחת את המשחקים, לא את אולימפיה ולא את אליס שהייתה פוליס שהייתה קרובה אליה, ובאמת היו כרוזים שלפני המשחקים, כשנה עשרה חודשים לפני. פרסמו את המשחקים, הזמינו את האתלטים וקראו סוג של שביתת נשק. הפסקת אש <אפסקת כזו. הפסקת אש, לפחות בזמן המשחקים. אבל שוב, זה לא אומר שערים לא יכלו להמשיך להילחם אחת עם השנייה, פשוט לא לפגוע לא באתלטים שבדרכם למשחקים ולא במתחם עצמו. זאת אומרת, לא להתקיף את מתחם האולימפיאדה עצמו. כן, לצערנו, האולימפיאדות, האולימפיאדות העתיקות לא, לא שמו סוף. למלחמות, אבל כן הם רצו לתרום לאיזושהי אחדות וזהות כלל יוונית. זה היה מאוד מאוד חשוב ליוונים. למשל, אחר כך המשחקים המשיכו בתקופת האימפריה הרומית, אנחנו רואים עצמם לא יכלו להשתתף. מלבד כמה פדיחות של הקיסר נרון, למשל, ש... נכנס לתחרות כרכרות, נפל והכריז על עצמו כמנצח, בגדול המשחקים היו פתוחים ליוונים. גברים בלבד. גברים יוונים. גברים יוונים בלבד. והייתה להם חשיבות לאיזושהי אחדות ביניהם. הם ראו שזה איזשהו, לפחות בתקופה הזאת, זה מחיה איזשהם חברות, חברויות עתיקות, עתיקות בין הערים השונות, ואיזשהו קשר בין היוונים עצמם. לפחות בתקופת המשחקים, לכמה ימים המשחקים לא ארכו חודש, הם ארכו חמישה ימים, שבעה ימים, הרבה פחות ממה ששם, ואחר כך הם חזרו להילחם אחד בשני, אבל לפחות היה איזשהו שקט זמני בתקופת המשחקים עצמם. איילת, אנחנו מגיעות לסיומה של השיחה שלנו, שבמסגרתה ניסינו להכיר קצת יותר לעומק את העניין של המשחקים האולימפיים ביוון העתיקה. הבנו מה היו המשחקים האולימפיים, מי היו הספורטאים שהורשו להשתתף, וכמובן את המשמעויות היותר רחבות של אותם משחקים אולימפיים בכל מיני היבטים. וגם אמרנו במהלך השיחה, שגם האולימפיאדה שאנחנו מכירים היום, אותם משחקים אולימפיים מודרניים, בעלי משמעות הרבה יותר רחבה מאשר איזה מדליה זוכה איזה ספורטאי באיזשהו ענף. והחיבור הזה בין הנושאים שהם יותר רחבים, כמה בעינייך אותם אנשים בעת העתיקה באמת כיוונו אליו מלכתחילה? או שהם פשוט רצו להעביר את הזמן בתור ספורטאים ובתור באמת, את יודעת, הסיפור הזה של עליונות הגוף ועליונות השלמות? אני חושבת שהם כן, היות ובאמת זה חלק מהגמיה מפולחן דתי, זה כן היה חשוב להם. קודם כל, כל אחד מאיתנו אה, רוצה להצטיין, רוצה להצליח ורוצה לזכות אה, בתהילה. אז אז לא היה להם אה, טיק טוק וריאליטי, אז הדרך לזכות בתהילה היא, לפ... היא להשתתף במשחקים. גם לפעמים אם אתה לא מנצח... אתה עדיין... זה אה, כבר הישג. זה כבר איזשהו הישג, כן? צלש על ההשתתפות. ושוב, בתרבות היוונית, בכלל העתיקה, אנחנו רואים לזה עדויות, לסגנון של משחקים וספורט, גם מהשירה העתיקה, מהאיליאדה, מה, מהשירה של הומרוס. אז יש לנו לזה אינדיקציות שזה נושא שהיה מאוד מאוד חשוב להם, גם ברמה הנפשית, כמו שאת אומרת, וגם ברמה האישית, וכמובן, בהמשך, גם ברמה הלאומית. זאת אומרת, זה לא רק להיות ה... סופרסטאר של, של הרגע, אלא זה מתקשר גם למערכת הרבה יותר נרחבת של תפיסות ואידיאולוגיה של מה נחשב טוב ובריא ומצוין, שעל זה אני חושבת נצטרך לדון בפודקאסט אחר. זהו, זה פחות המוקד שלנו כעת, אבל באמת החיבורים הללו בין הנושאים שכאילו הם לא הספורט עצמם ועדיין... מביעים הרבה מעבר לזה, החיבור בין שתי התקופות, בין שני הסגנונות של המשחקים, ניכר, וזה מדהים בעיניי לראות שזה קיים. סך הכל כולנו בני אדם, גם אם חיינו לפני שלושת אלפים שנה, גם אם אנחנו חיים היום, זה גם, דרך אגב, היוונים עצמם אומרים שבני אדם הרבה פעמים נוהגים אותו דבר. אז אני שמחה לי שיש משהו שמקשר אותנו היום, ולא משנה מי אנחנו, מאיזה דת, מדינה, לאום, גזע וכולי, אם התחושות. כן, של אנשים עתיקים שחיו במשך כשלושת אלפים שנה וכולנו שמחים ומתרגשים גם על הספורטאים וגם על הספורטאיות שלנו שממשיכות את דרכה של כיניסקה העתיקה ומאחלים כמובן לכולם להצטיין ולהצליח. ואם אנחנו כבר יוון העתיקה, אז נסיים בקטע ממש ממש קטע של שיר של המשורר פינדרוס, משורר מאוד מפורסם מהחמישית לפני הספירה, שהרבה מהשירים שלו, כן, עוסקים באולימפיאדה, והוא אומר בקטע קטן, ולא נשבח תחרות כבירה מאולימפיה, משם בא מזמור התהילה העוטף את מחשבות המשוררים. אז לצערי היום אין מספיק משוררים שכותבים ככה מזמורי תהילה לאולימפיאדה, אולי חבל שכך. ואנחנו באמת נסיים עם המילים שלו את השיחה המרתקת שלנו. דוקטור איילת פאר מהמחלקה ללימודים קלאסיים יוון ורומא, המון המון תודה. תודה רבה. תודה שהאזנתם לנו. באפליקציית בר דעת מחכים לכם עוד הרבה פודקאסטים מחכימים. אתם מוזמנים לצאת איתנו למסעות נוספים אל העבר ולעתיד. בר דעת, אפליקציית הפודקאסטים של בר אילן, משפיעים על המחר, היום. ערכה והפיקה שי שייקלורט. תודה על ההאזנה.